שניצל פרודקשן. אני עדיין יכול לזוז. או, אוקיי. עפים מפה. צריך למצוא מים, לא רגע, מים הורגים אותי, לא. לא צריך למצוא מים. מה עושים? משימה ראשונה. לא! לא טוב. אוקיי. לאט, לא! מה, אתה דפוק? אני אמרתי לאט. מה אתה קופץ לי ישר פנימה? דיביל. טוב, לאט. רגע, עכשיו. לאט. קפוץ! יפה. עכשיו אתה מקשיב לי. אחרי שפעמיים עדת, כן? אתה מחליט להקשיב לי פתאום? אוקיי. אוקיי. איך נעבור מהלב הזאת? מה, הם חושבים שאני סופרמן? זה דוחף. אוקיי. לא! נראה לי משחק כזה בכוונה גורם לך למות. בכוונה גורם לך למות בשביל שאחר כך תדע מה לפתור. אוקיי, לאט. אחורה. אוקיי, אתם רואים? עכשיו אני לפחות ידעתי מה לעשות. אבל המשחק הזה בכוונה גורם לך למות בשביל שאחרי זה תפתור את מה שצריך. לא! וזה הולך למחוץ לי עכשיו. נאסטי. יש לי צמרמורת. אוקיי. אחורה. בסדר, זה כזה התגלגלות על האבן. אוי לא, עכביש. לא. קוצים. עכביש, קוצים. מה לעשות? תזוז ממני, עכביש מכוער. רגע, למה עכביש ענק בכלל? עדיין לא הבנתי את המשחק הזה. אוקיי, עפנו מפה. יצאנו מזה, אח. שלט כולו רועד. תתקום. תקום מהר, בורחים. מה? מי אתה? מלא. אשכרה היה לי צמרמורת. לא, אני לא יכול להגיע אליו. אוקיי. לא. אני חכם יותר מהמלכודת הזאת. אני הרבה יותר חכם. יופ! תעלה. יופי. רוצים בשדות, אנחנו רוצים בשדות. רגע, למה הדברים, כל הדברים האלה קורים לו בכלל? כאילו, איזה מין עולם זה ש... אתה מתעורר באמצע שום מקום ויש לך דברים כאלה... חורפנים. לא. אאו. מרגיש לא נעים. יפי. יש שם קוץ. יש פה קוץ למטה. כן, הקוץ הזה. עוד שנייה והייתי נכנס עם הראש לתוכו. אוקיי, אני מת. אני מת.
כמו שאמרתי, המשחק הזה רוצה קודם שנמות, רק אז נדע מה לעשות. לדוגמה, הסאונד קצת יותר מדי, לא, אין פה גדרות סאונד. אין פה גדרות סאונד, כך שאני מצטער חברים. עוד הפעם שדה פתוח. אוקיי. אימאלה. מי אתה? היי, רגע, למה? לאן אתה הולך? אוקיי. רגע, למה הוא בורח ממני? אני צריך עזרה. מים. החולשה היחידה שלי. היא מים. מה זה היה? מה זה, גלגל בוער? זה גלגל בוער? הופה! עברתי את זה. למה אתם בורחים ממני? אני צריך עזרה. למה הם מנסים להרוג אותי? זה לורג, בעולם של כאוס נשמע... הבנתי, מזכיר לי דייזי, בעולם של כאוס הורגים כל אחד ולא בוטחים באף אחד. זו הסיסמה שלי, הורגים כל אחד ולא בוטחים באף אחד. מה הוא עושה שם? אני לא מטפס. אוקיי, מניאק, הבנתי, איך אתה רוצה לשחק? אוקיי. לא, אז תפסתי. אוקיי. אוקיי. ננסה שוב פעם. שם יש קוצים, אז עולים לפה. פיזיקה פה דווקא די נחמדה. מציאותית, אפשר להגיד. אפשר להגיד. לא, נו! מניאק. טוב, לא רוצה, לא צריך. מי ביקש ממך בכל? עברנו לאזור ביצתי. אימאלה, לא, לא, עכביש, עכביש. לא, אל תמות. תברח, תברח. תברח. אוקיי, הבנתי, אוקיי. לא! הוא תפס אותי. נראה לי הבנתי מה צריך לעשות שם. אני לא בטוח אבל, תשארו אותי עם המחשבה הזאת. זה עכביש ענק. לא, איך פעם שנייה הוא תפסתי? משהו פה לא הגיוני. מה אני צריך לעשות שם אז? פעם שנייה כבר הוא תפסתי. אוקיי. לא, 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 אל תתבע, אל תתבע לי עכשיו, אל תתבע לי עכשיו. לא מתאים לי בכלל. שלום לך כבישי יקר, מה שלומך? שלך אותי הדודה שלך, נו! אוקיי, אני לא מבין מה יש לזה, נראה לי אני אמור להיכנס מתחת לגזע. אולי מתחת לגזע באמת, בואו ננסה מתחת לגזע. אוקיי. אוקיי. איפה הגזע? הנה הגזע? לא, יש שם מים. אז מה אני עושה פה?
טוב חבר'ה, פה בואו נסיים פה. אני הייתי יבגני משניצל פרודקשנס, ניפגש בפרק הבא, שזה יהיה פרק 3 כנראה. יאללה ביי.